היום אני מתארח בביתו של הרב אלי סדן. הרב אלי סדן הוציא את החוברת הזאת, קריאת כיוון, זו חוברת שנייה. החוברת הזו היא זעקה גדולה. על הדברים האלה באנו לשוחח עם הרב אלי סדן, שלום. שלום וברכה. מה גורם פתאום לרב אלי סדן, שיושב לו במגדל שן משך עשרות שנים, ישיבה לתפארת ענקית, מוסדות, מכינות, עסוק באוהלה של תורה, מה פתאום אתה יוצא החוצה לתוך השדה הציבורי הרותח והחוברת הזאת, ודווקא בעת הזאת? קודם כל, אני לא מרגיש שאני יוצא החוצה, אני נשאר בפנים, אבל אני חושב שבשיח הציבורי בחברה הישראלית, הדעות הקיצוניות תופסות מקום מאוד מרכזי. פעם אחת, בגלל שהתקשורת מאוד מאוד מעוניינת להעצים אותם. פעם שנייה, מפני שלצערי הרב, גם חלק מהתקשורת הדתית, היא מבטאת דעות מאוד קיצוניות, שמבטאות לפי דעתי דעה מאוד מאוד שולית בחברה הדתית. והדעות האלה שכתבתי בחוברת, שהן להערכתי, הן מבטאות את הדעה של רוב רובו המלא של הציבור הדתי-לאומי, כלומר לא 51%, אלא 70-80% לפחות. הדעות האלה נשמעות מעט, וחשבתי שצריך למצוא דרך ציבורית בשביל להציף אותם, בשביל להופיע אותם. החוברת הזאת היא מנסה באופן מאוד סיסטמטי, לא להתרגש, לא לדבר באופן בומבסטי, אלא להציב טענה ומול הטענה להגיד תשובה מסודרת. ועל ידי כך לעזור לאנשים למצוא בפה את המילים, לבטא את מה שהם מרגישים באמת, כדי לא להיכנע להוה שיש מסביב. ואיך שאני מקבל תגובות, אני חושב שזה אכן משיג את מטרתו. אתה זועק על דברים שקורים בתוך החברה הדתית-לאומית, אתה זועק על דברים שקורים בחברה החילונית, החברה כולה תחת סימן הקריאה של הזעקה שלך. אם הייתי מגדיר את החוברת, לא הייתי מגדיר את זה כזעקה. כי אחת הבעיות שאני מרגיש, שבמלחמת הדעות יש הרבה מאוד אמוציות שמתשתשות ומובילות את הדיון לאפיקים לא טובים. ואני חושב שמה שאני ניסיתי זה קצת להתמודד עם הדברים באופן שכלי, להחזיר את הדיון אל השולחן, אל הדעת, אל המנוחת נפש שבה אתה דן בדברים באופן הגיוני. וזה לא מתקיים היום? יש אנשים שהם מחפשים דרכים לביטוי דמוקרטי, מסודר, אמיתי של מחאה. וזה, לפי דעתי, צריך לכל הדעות, זה דבר ישר והגון. יש אנשים אחרים שבעיקרון חושבים אם במסגרת הדמוקרטיה או שהם לא נוח להם בדמוקרטיה. הם רוצים להוביל את זה לכיוון של עימותים חריפים ושל אלימות וכל מיני תופעות שליליות. הזרמים, נקרא להם צורך העניין, הקיצונים האלה, האלימים האלה, לדעתי הם מיעוט קטן. הם מיעוט קטן, אבל הם מצליחים לרכוש הרבה חיילים לפעולות אלה ואחרות, עם דמגוגיה, עם רגשנות, עם אמירות מאוד מאוד שטוחות. אתה מתייחס לפוטנציה של מלחמת אחים כמה וכמה פעמים בחוברת. אני מוכרח, נקרא לזה להיות שקוף בפניך, אני למלחמת אחים פוטנציאלית יהודית בארץ מתייחס כאל מלחמת אזרחים ולא כאל מלחמת אחים. כל היהודים הם אחים. וכאשר יהודי נלחם ביהודי, בעיניי זה לא מלחמת אזרחים, זו מלחמת אחים. ההבדל, וזה שייך אלי סדן, רגע... אחים בדיוק... זו גם אחווה וגם אחוות. אם אין אחווה ואין אחוות, מה עם משמע אחים? תשמע. אז אחים בדם? תשמע. כשהסיקריקים הרגו את המתונים בסוף בית שני, זה לא בגלל שהם אהבו אותם. זה יידרדר לשנאת חינם. אבל יכולה להיות גם שנאת חינם בין אחים,
וכידוע לך, יש איזה סיפור עתיק שהאחים מכרו את יוסף, והם נשארו אחים, למרות שהם מכרו אותו. לפעמים במשפחה דברים מדרדרים מאוד, כשכל אחד בטוח שהוא פועל לשם שמיים. שכל אחד פתוח שהוא פועל לטובת המדינה. ואז זה נורא מסוכן, מפני שהרי הוא עושה משהו אידיאליסטי לטובת העם, להציל את העם. זו הסכנה של מלחמת אחים. וזה שייך שוב להגדרה שאני אמרתי. זו תהיה מדינה יהודית, היא הוקמה על ידי העם היהודי, כל היהודים שותפים בה, והיהודים הם אחים גם כשיש ביניהם ויכוחי דעות. ועכשיו, עכשיו, האם אני חושש למלחמת? כן, האם אני חושש למלחמה? האמירה, זה לא יקרה, היא לא לגיטימית. לא אחרי השואה, ולהבדיל, לא אחרי מלחמת יום הכיפורים, ועוד כל מיני תופעות. אין דבר כזה. אני לא מאמין שזה יקרה. אני מאוד חושש שרמת אי האמון וחוסר יכולת שיתוף פעולה יכולה להגיע למצב כפול. א', שלא יהיה לנו כוח להתמודד עם אויבים מסביב. ב', אתה שואל אותי, אני חושש שחלק מהאנשים ירדו מן הארץ. בסוף, אתה יודע, כשלא נעים, כשיש שנאה ויש תחרות ויש זה, אז יש אנשים שאומרים, וואלה, גמרנו, לא צריך את זה. אתה כותב בחוברת שהמלינים והחרדים מהשתלטות הציבור הדתי-לאומי על צה"ל, אם מחנה אחד, במקרה זה המחנה שלך, יהיה אכן המחנה הדומיננטי והוא ילך ויגדל בדומיננטיות, תקופה רעה תגיע לחברה הישראלית ולצה"ל. זה מה שאתה אומר? אני אומר ככה, זה דבר מאוד מאוד ברור. צה"ל, הלגיטימציה שלו במשך 64 שנה, הוא מפני שהוא מבטא את צבא העם, הוא מבטא את רצון העם. צה"ל, לצערנו הרב, כנראה גם בעתיד לפחות הקרוב, הוא חגורת הביטחון שמדינת ישראל לא יכולה להתקיים בלעדיו. הוא צריך את תמיכת הציבור כולו, והוא צריך תמיד להיות כזה שהעם מרגיש איתו הזדהות. אני סיפרתי שלפני 10 שנים הייתי זו שיזמתי את הקמת המכינה מדרשת נחשון לנוער החילוני, על מנת לשמור על איזונים נכונים בתוך הצבא. כן, אני חושב שהצבא צריך לשמור בתוכו על איזונים נכונים. יחד עם זה, הצבא באופן עקרוני, הוא לא יכול ואסור לו שהוא יתנהל לפי מפתח מפלגתי או לפי כמות הכיפות הסרוגות וכמות הכיפה השקופה שיש בו, אלא הוא צריך להיות פתוח וכל אחד בא. יחד עם זה, המחנכים הם צריכים ליצור את אותו מציאות חינוכית שבאמת אל תוך הצבא יגיע חתך אמיתי של העם כולו. אתה אמרת לראשי מערכת הביטחון שבגוש קטיף קצת הפגנות וכאב, אבל שם לא יירו ולא תהיה שחיה ולא יהיו דברים אלימים, איומים ונוראים. אתה צופה שכך יהיה גם בעתיד? אם וכאשר יהיו פינויים קטנים כגדולים. כמו שאתה מבין, אני מקווה מאוד שלא יהיו פינויים. ברור. יחד עם זה, אני אומר, כל אלה שמנסים להפחיד מתרחישים קשים, הם לא יכולים להתעלם ממה שקרה בגוש קטיף. ששם זה לא קרה. אני בגוש קטיף, במשך חודשים רבים, ניסיתי לשכנע את מערכת הביטחון שתוציא את הצבא משם ושתפעל רק המשטרה. הסיבה העיקרית שנאמרה לי זה שזה משהו שיהיה מאוד מסובך וזה יכול להגיע לירי וזה דבר שצריך, חוץ מהצבא אין כוח בעולם שמסוגל. וזה לא קרה. וזה לא קרה. וזה לא קרה רק בגלל סיבה אחת. שגם האנשים והרבנים שבגוש וגם המערכת הצבאית גילו אחריות, ישבו זה עם זה עד הרגע האחרון ועשו את הכל כדי שמדינת ישראל תוכל להמשיך ולהתפתח. מכאן אני למד שאתה חושב שזה לא יקרה גם בעתיד. כמו שאתה ראית בחוברת, אני לא אוהב לדבר על אם, אבל אני כן אומר שגילינו בגרות של אחריות, ואני מאמין שהרוב הגדול במדינה יש בו עדיין את האחריות הזאת, את הבגרות הזאת, את שפיות השכל הזאת, לא לתת לקיצוניים לשלוט על המפה. אנחנו היום
גררנו את המאבקים היהודים הללו לתוך הצבא. הגדיל לעשות אחד מהקולגות שלך שלפני כחודשיים שוחחתי איתו, רב לבנון, שקרא לזה לעניין של שירת נשים, קרא לזה בכלל מלחמת שמד. ביטוי קשה ונורא. תגובתך, מלחמת שמד? לא, אני כתבתי את זה מפורש. זה ביטויים שאני לא מאמין שהרב לבנון בעצמו חושב ככה. אבל זה מה שהוא אמר. אין לי שום ספק שאילו היה שאלה של הלכה למעשה, שאדם היה מסכן את חייו אם הוא היה נאלץ לפרוש ממגרש המסדרים, אז הרב לבנון לא היה לו מורה לעשות כן. אני אגב אמר, כתבתי, לא רק בגלל שיש דעות מקילות בשירת נשים שהיא דרך המיקרופון ואתה לא מסתכל על האישה ואתה לא חייב להסתכל עליה וכו', אלא בגלל שיש אפשרות בכלל לא לעבור עבירה. אם אתה מוריד את הראש ואותם את האוזניים, אתה לא עובר שום עבירה. אז איך יכול להיות שאדם צריך למסור את הנפש על מה שמבקשים ממנו, לעמוד על מגרש המסדרים, להוריד את הראש ולסתום את האוזניים? לא יכול להיות שעל דבר כזה אדם צריך למסור את הנפש. זה לא הגיוני, ואני לא מאמין שהרב אליקים חושב. מה שכן, הרב אליקים עושה דבר שאני מאוד מתנגד לו, הוא מנסה להשתמש בטרמינולוגיה הלכתית בשביל לאיים על הצבא, וזה דבר מאוד חמור בעיניי, וזה שוב שייך למה שאני קראתי שותפות. שותפות פירושו של דבר, שאנחנו יושבים ביחד עם הצבא, ושוברים את הראש ביחד. איך חיים ביחד. בדיוק. נקודה. בדיוק. בלב תחילת הסערה התקופתית העונתית החדשה, בניין גיוס החרדים. נראה, הציבור החרדי, לפי דעתי, עובר שינויים, שינויים חשובים. צריך מאוד בחוכמה לתת לתהליכים להתבשל בקצב האמיתי שלהם. במדינת ישראל, כנראה, כפייה, זה לא הולך, לא לכאן ולא לכאן. וחלק מהבגרות שדיברתי עליה, והאחריות של השותפות שדיברתי עליה, זה להוביל תהליכים בצורה חכמה. הרב אלי סדן, תודה רבה לך. תודה רבה. שהקדשת את הזמן.